לפני שלעבור אל הרעיונות, הנה סיפור קצר, סיפור שכתב איש מאוד מאוד מיוחד, איש צעיר שחולה במחלה ניוונית, מחלה נוירולוגית ניוונית. אני ראיינתי אותו בעבר על הספר הקודם שהוא כתב, וכבוד גדול הוא לי לראיין אותו גם על הספר הזה. הספר הקודם שלו נקרא תימלי, המסע אל נהר הצ'קרה, שמו יוני רוטשטיין, והנה הסיפור שהוא כתב על האחיינית שלו עמית. עמית רואה בו דוד אהוב, היא רואה אותו, היא רואה את האיש שלו שבתוכו, את מה שהוא יכול להציע לעולם, מעבר למגבלות שהנכות מטילה עליו. אז הסיפור הקצר הזה נקרא בקבוק המים. בימי שבת בערך 9 בבוקר לסבא ולי היה טיול קבוע עם עמית, הוא כותב. אפילו לא היה צורך לשאול אותה אם היא רוצה לבוא, כי קצת לפני 9 היא הייתה אומרת לאמא שלה להתקשר לשאול איפה סבא ויוני, למה הם עדיין לא הגיעו, כשהיא כבר מוכנה. ובכל זאת, תמיד אנחנו היינו מחכים לה. בשבת השלישית של אפריל שום דבר לא השתנה. לקראת 9 התקשרה אמא של עמית ואמרה שהיא מחכה לנו בקוצר רוח. כמובן שהתארגנו במהירות ויצאנו לכיוונה, מלווים בגיא ורועי שישנו אצלנו בלילה. הבנים עלו על האופניים ודהרו קדימה, מתרחקים ומתרחקים מאיתנו במורד הכביש. גיא היה הראשון ורועי, כמו כל בן שיודע מה מותר ומה לא, ניסה לעקוף אותו. רגע לפני הפנייה המובילה לביתם, הוא חתך את גיא בהטיה קלה חדה של האופניים, עבר אותו ופנה אלה, צרח רועי מרוסק על האדמה בצד הכביש, מספר מטרים מהמדרכה. סבא רץ בהיסטריה לכיוונו, בעוד רועי מדדה את עצמו לתנוחת ישיבה בבכי תמרורים. ואני נסעתי לי לאיתי. זה לא שהוא חלילה נפל על הראש וישפריץ דם, קיבל מכה, ירגע, ימשיך הלאה. חוץ מזה, מה הייתי עושה? מפנה אותו הביתה עם הכיסא שלי? אישה צעירה של הבן בגיל של רועי חלפה ממול. היא עצרה לידה, מתבוננה והציעה עזרה. סבא אמר לה שזה בסדר, ונראה היה שהיא כמוני לא התרגשה מהנפילה. היא המשיכה ללכת בנחת, אמרנו שלום זה לזה, והגעתי אל זירת האירוע. שמעתי את סבא אומר לרועי שינסה לעמוד, ורועי צעק בבכי, אני לא יכול ללכת. הוא די גנב לי את השורה, אבל בסערת רוחו הבנתי שזו עת להאכלה. אז סלחתי לו. רק שלא יגזים עם זה חשבתי. חד פעמי. זאת השורה שלי, אני לא יכול ללכת. רואה שאין לי מה לעשות שם, התקדמתי למדרכה כדי לא לעמוד באמצע הכביש. סבא שלח את גיא שראה אותי פונה ולא הבין מה קורה. אז סבא התקשר לאמא שלהם שתבוא מהר כי רועי נפל מהאופניים. הוא רצה לרוץ הביתה להביא אותה ואמרתי לו שיחכה לה. רועי לא הולך למות, איזה לחץ. החיוג הבא שלו בטח היה ליחידת 669. אלמלא האמא הגיעה בחלוף רגע, עמית מפזזת בעקבותיה בבגדי קיץ ומשב של אביו. בעוד האם ניגשה אל עמית, סימנה לעמית לבוא אחריה לכיוון ביתה. עמית סימנה לי לבוא אליה הביתה. נסעתי אחריה, והיא לא נראתה לי מוטרדת ממצבו של רועי. גם אני נפלתי פעם מהאופניים, היא אמרה. אולי זה משהו שעובר במשפחה. הגענו אל חצר ביתה וצוות ההצלה הצטרף תוך דקה עם הפצוע שבאופן פלאי הצליח לצלוע. בזמן שהם היו עסוקים בענייניהם אמרתי לעמית שתבוא ותביא איתה לטיול בקבוק מים. לא רוצה, אמרה עמית, מטה את ראשה לכתף. אבל תהי צמאה ולא יהיו לנו מים. לא רוצה מים, ענתה עמית, מסתובבת לאחור. כדאי שתביאי בקבוק עמית, אני אשמור לך אותו. לא רוצה. הוא יהיה בתיק שלי, לחצתי. עמית דילגה מפה לשם ולבסוף השתכנעה. טוב, אני רוצה בקבוק מים. חיכינו עד שאמא שלה מילאה לה בקבוק קטן של 0.25 ליטר. עמית עלתה על אופני האיזון שלה, ולטיול יצאנו. היא לקחה אותנו לגן השעשועים, שם התנדנדה קצת, ואז גלשה במגלשה. כשטיפסה על המגלשה הגדולה, עצרתי לידה בחצי הגובה, כך שהיינו מצח אל מצח. עמית סובבה את ראשה, ופתאום ראתה אותי מולה. הכי מולה שאפשר. פניה נציצו כמו מעיין הזוהר ממגע של אלומת אור, וחיוך של קשת נצבע על שפתיה. היא הופתעה. יוני תעלה גם על המגלשה, היא אמרה עמית, מצחקקת בשובבות מתוקה. איך אני אעלה? עם הכיסא שלך. אבל המגלשה קטנה מדי, אז ירימו אותך, סבא ירים אותך.
לא היום, טוב, פעם אחרת. כן היום, אני ארים אותך, הכריזה עמית. אוי לי, רק זה היה חסר לי. לא, עמית, פעם אחרת. אמרתי נחרצות, אני עדיין רציתי לחיות. טוב, מלמלה עמית עם חיוך, כאילו אומרת, צוחקים איתך, מה אתה בלחץ? והיא המשיכה לטפס. אתם בוודאי יכולים להבין מדוע הייתי בלחץ. אחרי שגלשה עמית, עופפה אל בית החלומות, אל ביתן מוגבה עם מגלשה קטנה מצד אחד, ומדרגות מהצד השני. נגיש מאוד. היא קראה לי לבוא אחריה ואמרה לי לעצור מול החלון השקוף של הבית, שהיה נראה כמו חלון של צוללת. כך עשיתי, עמית התקרבה אליו, עד שהיא קישה על הפלסטיק, אומרת שלום ומצחקקת. היא כל כך התלהבה מכך ששוב אנחנו פנים אל פנים. עמית ירדה מהבית שמבחינתה היה שייך לה, ואמרה לי לא לזוז, כי היא רוצה לשתות מים. קראתי, טוב שהבאנו מים, נכון? נכון, אמרה עמית במהירות ולגמה מהבקבוק. עזבנו את גן השעשועים והתגלגלנו לבית שלנו. עמית שתתה עוד פעם או פעמיים, וכשעלינו על כביש עם אבנים מפוזרות, היא אמרה לי להיזהר מהן. שאלתי אותה אם היא רוצה שסבא יכין לארוחת בוקר כשנגיע, והיא ענתה שכן. מה את רוצה לאכול? אמרתי. אתה תשמע, אמרה עמית, עצמה שלה מתנופפת מצד לצד כמו זנב של סוס. מה? שאלתי. לא בטוח שהבנתי. אתה תשמע, כשאני אגיד לסבא, היא אמרה בעליזות זכוכה, בטוחה בעצמה. שלא לחשוב על כך שבזכותי הגרון שלה לא יתייבש. אני הלכתי למיטה. עמית חיכתה בסלון למיץ התפוזים. לפתע שמעתי אותה אומרת לסבתא שהיא הביאה את הבקבוק הקטן שלה מהבית. עמית, מי אמר לך להביא אותו? קראתי לעברה. עמית כנראה לא שמע, סבתא אמרה לה שדיברתי אליה. היא מיד באה אליי, עומדת מול המיטה שלי. מה יוני? שאלה במתיקות. נכון שאת לא רצית את הבקבוק? בזכות מי הבאנו אותו? עמית הקשיבה לשאלה, ובסופה טסה לסלון כמו ציפור. קראתי בקול שאני אמרתי לה להביא אותו. יוני, הבנו, תפסיק לדבר על זה, רתנה עמית. מזל שהארוחה שלה הגיעה במהרה, והפה שלה, נסגר לחצי שעה. ככה אומרים תודה. אחרי האוכל הדפסתי להעמיד דף צביעה של חד קרן. היא כן אמרה תודה הפעם, ונפרדנו לשלום עד הסיפור הבא, שלא איחר לבוא. זה סוף הסיפור על עמית האחיינית של יוני. כאמור, יוני רוטשטיין הוא איש צעיר, חבר קיבוץ עין החורש, שבגיל שנה אובחנה אצלו מחלת ניוון השרירים ששמה SMA. יוני בוגר תואר ראשון בכלכלה, בהצטיינות יתרה, וראיינתי אותו כאן בספרים, רבותיי ספרים, כשהופיע הספר הראשון שלו, תימלי, המסע אל נהר צ'קרה. שמחתי במיוחד כשהוא שלח לי את הסיפור עליו ועל עמית האחיינית שלו. יוני, אני מקווה שאתה שומע את התוכנית.